ברוכים הבאים לעולם הווירטואלי של ג'וב 360. תוכנית זו הינה פרי שיתוף פעולה בין ג'וב 360 ומרכז גשר אקדמיית תעסוקה באוניברסיטת בר אילן. נהדר, הלבוש שנבחר הולם בהחלט ראיון עבודה. נעים מאוד, אני עודד. טוב שהגעת מוקדם. אני אלווה אותך מטעם ג'וב 360 לרעיון העבודה שהוזמנת אליו. רעיון עבודה הוא בעצם מפגש קצר, משהו כמו שעה בין מעסיק למועמד. גם להסביר את התנהגותך. המטרה של הסימולציה היא לבחון ולזהות את הדרך שבו תהליך החשיבה שלך מתבצע. זה אומנם לא נחמד, אך בהחלט תיתכן המתנה או איחור של מספר דקות בכניסה לראיון עבודה. I've had a chance to look at your resume, and I'm eager to learn more about you. But first, please, tell me a little bit about yourself and why you're interested in this position. I'm Michal from Rishon LeZion. I recently completed my bachelor's in computer science at Bar Ilan University. Specific strength or skill that you think would make a unique contribution to this role? This quality is significant, but it is essential to provide more details. How do people perceive this trait in you? עשית את זה. עכשיו אתה ממש מוכן להמשיך קדימה לשלב הבא.